אני עובד כנהג מונית באזור המרכז. לפני מספר חודשים הייתי ברמת גן, ועצרו אותי שלושה צעירים מבני ברק, ביקשו ממני להסיע אותם מרמת גן לבית תקווה, ובאמצע הדרך זיהו את המפתע שלי והתחילו לדבר אליי בצורה לא מכובדת, ערבי לא מכובד, ולזרוק אליי כל מיני מילים גזעניים. וכשהרגשתי בסכנה עצרתי את המונית בצד וביקשתי מהם שירדו מהמונית, והתחילו לדחוף אותי ולדבר ולקלל אותי. אז ירדתי מהמונית וירדו אחריי, התחילו לזרוק עליי אבנים ועל המונית אבנים וביצעו אותי. ישר התקשרתי למשטרה והם נמלטו, ואני בתוך כדי מסתכל ברכב, אז אני רואה שגנבו לי את הטלפון שלי, את האוזניות בלוטות ועוד כמה דברים. אני רדפתי אחריהם ברגל והייתי בקשר עם המשטרה בטלפון עד שהגיעה המשטרה ותפסו אותם ותפסו את כל הדברים, הטלפון והאוזניות וכל הדברים שלי תפסו עליהם והחזירו לך אותם? והחזירו לי אותם באותו יום את הדברים, כן.